נו, תקז'י. אני אראה עכשיו את הנגינה בכינור. קודם כל אני אלמד אתכם את הדברים. ראש, הנה, ראש, מפתחות, הנה השחור הזה זה שכיף, ואלו מיתרים, זה גשר, וזה סנטרן, איפה ששמים סנטר. שומעים אותי טוב? Конечно. וזה בטן, וזה גב, וזה גם גשר, כי זה נראה בכאילו כמו גשר, לשים עליו. עכשיו הבנתם? איך שצריך להחזיק כינור זה או ככה, וכאילו יש לכם כדור או מחק. ואפשר גם פה גם יותר נוח. כדור או תפוח אולי. כן, כן. נו, תקז'י, רק תראה שאתה. ואת האצבע הזאת שמים פה, ואת כולם פה, וזאתי פה. ואני אראה לכם את המיתרים. זה מי, זה לה, זה סול, זה זה אחרי לה, זה רה, סליחה, וזה סול. טוב. טעיתי, סליחה. אני אעשה לכם נגינה קטנונית כזאת. דווי. חכה, 3, 4 ו... זאת אומרת, מלדץ. הצלילים האלו זה רה, הפסקה, רה, הפסקה, לה, הפסקה, לה, הפסקה, רה, הפסקה, רה, הפסקה, לה, ורה, הפסקה. בסדר? מלדץ. אז אם אתם רוצים שאני עוד פעם אומר לכם שתזכרו, כינור זה נכון מעץ, נכון. אז סופר תוכנית надо выдирать рукавом. אסור ללחוץ על מיתרים, זה כאילו נוגע בזה, ולא ללחוץ על הכינור ככה. וגם לא להפיל אותו, יכול להישבר. קודם כל, הוא גם חי. כינור, אז אם אני חיה, נכון? זה כינור, הוא חי. אני כינור. ואז לוחצים לי, זה לא נעים. אותו דבר כמו לו. פשוט הוא נראה שונה ממנו והוא קטן. ואסור על המיתרים, בכאילו זה מיתרים, ולחצו לי. זה בכאילו בטן. ולחצו לי. זה לא אין. אז זה אותו דבר. זה פשוט... אנחנו בן אדם וזה כינור. יסנה. אז אף פעם, אפילו כשאתם מקבלים כינור או אין, או לחברים, לחברות יש כינור, או שלא יודעים, או שיודעים, לא משנה. תאמרו להם אף פעם לא להכאיב לכינור. זה מה שהכי חשוב. מהמיתרים, מהכל, מהנגינה. חשוב זה לא להפיל, וגם להתייחס אליו טוב. אז אם מתייחסים אליי טוב, גם אליו טוב. בסדר? בסדר. וזה... это что, футляр, да, для скрипки? כן. יש צבעים כאלו ירוקים, כזה בצבע אדום, ובצבע כחול. לא משנה. ופה, תסתכלו. תתקרבו אליי. ותסתכלו. פה שמים כינור. רואים? ויש לי בנדנה כחולה,
אז הם קוראים משהו, ואז הם רוצים לנקות מכסים אותו, כשסוגרים את זה. והנה זה, אתם רואים? נכון, זה ממש מתוח. אז זה סוס, קודם כל, עכשיו נסביר על זה. אלו כלים, וזה כלים, וכל זה, וזה מעץ. А как это все называется? קשת. קוראים לזה קשת, ולא פאוקה, ברוסית כאילו. והלבן הזה, מי יכול לנחש? ברור. זה שיער. שערות. לא סתם שערות. שיער של סוס. באמת? Да, באמת. באמת. זה שיער של סוס. Что, поймали коня, выдрали у него все волосы и поставили сюда? Да? Да? И сколько коней таких поймали? Сколько человек? много. Серьезно? כאילו כולנו יש כזאת קשת עם שיער. И что, отрезали у него Да? хвост? Да. Это его хвост? Да. Как у ослика я? Из мультфильма про Винни-Пуха, который потерял хвост? לא, בסדר. בסדר. Ты помнишь мультфильм про Винни-Пуха? קראו אליי. פה. קראו אליי עוד פעם. רואים את זה? אז זה שרף, קוראים לזה. Как? שרף. Сараф. А знаешь, как по-русски будет? Канифоль. קניפול, ברוסית. טוב, כמה אתה открыть. Открой. Открыть? Давай, держи снизу, а не сверху. לא זה. ככה. כן, וזה המקום, אני אראה לכם. וזה המקום של הקשת. יופי. לא כדאי. שרף, הנה, תתקרבו אליי, כמו שאמרתי. מה זה עושה? מה אתם חושבים? Это для того, чтобы скрипка хорошо пахла. Нет, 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 нет. А для чего? Для того, чтобы руки мыть. Нет. שרף זה לקשת מיועד. אז למי שאין שרף... Я знаю, для того, чтобы красить этот смычок, да? לצבוע אותו בצבע כתום. לא. לא? שרף זה משהו שלוקחים. של? שלוקחים, ואז לוקחים אותו, ואז עושים ככה. ככה. בעדינות, לא חזק. הנה אתם רואים? וזה מיועד, אז אם זה נראה חום, או אפור או שחור, זה נראה שזה מלוכלך. למה? כי כשאתם מנגנים, כל הלבן הולך לכינור. אז זה בסדר, זה לא רע. ואז אם זה שחור, אז... כי כאילו זה סוס לבן והוא על הבוץ שחור, או לא כזה בולט. ואז זה לא מנגן כל כך טוב, ואז צריך לכוון פה ולעשות פה עוד פעם. אז לוקחים שרף, ומנקים שהוא יהיה נקי ושינגן טוב. שרף זה לנקות בשביל שלא יהיה מלוכלך. הקשת. וזה מיועד לקשת. וזה לא שיהיה ריח טוב וזה. זה לנקות, זה כמו אמבטה של מירה. זה מירה כזאת. מגניבה. יופי. מה שאנחנו עושים זה שאבא שלי מצלם אותי פה, ואנחנו סיפרנו את כל הדברים. Ну ладно, спасибо. אז... Спасибо за объяснение, я теперь понимаю. כן, אני שמחה שאתם... אני רוצה עוד כמה דברים להסביר. А может быть ты что-нибудь сыграешь вот по нотам? Попробуешь? У тебя же есть упражнение, которое ты должна выучить. Попробуй сыграть. טוב, קודם כל, אוי. Подожди.